שלום לכם, בכיוון אחר היום עם אורח שאני שמח במיוחד לארח, צביקה יחזקאלי. שלום. שלום. שלום קצר, למה קראו לך צביקה? השם האמיתי שלי הוא צבי, גם יש בתקשורת שקראו לי צבי. צביקה זה החבר'ה של הצבא, אבל צבי זה השם סבא, סבא צבי. אבא של אמא שלי, זכרו לברכה. איזה מין ילד היית? מופרע, חולם, משתולל ומחפש אהבה. ואיזה מין אבא אתה? מחפש לתת אהבה, לומד. מבין שלא לימדו אותי אף פעם להיות אבא, אז אני מנסה להבין מה אבא שבשמיים, איזה אבא הוא רוצה שאני אהיה, אז אני מבין את זה כל יום ולומד את זה. ואיך היית רוצה שיזכרו אותך אחרי 120? כאיש באמצע החיים עשה תשובה, הודה והתוודה, והיה חייל של השם פה בעולם ועשה קידוש השם. טוב, אז בוא נעשה קידוש עם הפתיח. עזרת השם. שלום לכם, היום אצלנו בתוכנית בכיוון אחר. אנו מארחים את צבי יחזקאלי, בן 42, נשוי ואב לשניים. על פניו, סיפור הצלחה ישראלי מובהק. הוא שירת ביחידה מובחרת, לאחר מכן גם בשבק, שימש כמרצה מבוקש בהמשך, אבל גולת הכותרת היא אותו הפרשן לענייני ערבים בערוץ 10. בעבר הוא הגדיר את עצמו כחילוני אדוק. היום הוא נטוע חזק ביהדות, ולפי הדיבור שלו ממש עם כל הלב והנשמה. איך המעבר הזה קרה? תכף נגלה. שלום צבי. שלום. חילוני אדוק, ביטוי מאוד אדוק. חילוני חרדי. חילוני חרדי. כן, גדלתי לסביבה כזו, גדלתי לסביבה שהחילוניות היא הכותרת. חופש ואין גבולות, כל התחנות של הישראליות כמו שציינת. רק דבר אחד שכחו בסוף, שכחו לעשות לי היכרות עם היהדות, אז אחרי הסיבוב שלי באסלאם, ובהודו ובכל, אתה בטח מכיר את זה, זה מה שנקרא מסלולו של בעל תשובה בעולם. גם לי התחלתי את הרומן שלי בדרך המתוקה שלי, שחיכתה לי כנראה כל 38 השנים, 37 שנה. ועוד לפני הדרך המתוקה הזאת, הייתה לך אפילו אג'נדה בתוך החילוניות הזאת של לא להביא ילדים לעולם. בטח, גם לא להתחתן. למה? כי אני חשבתי לא רוצה להגיד זה, שוב, לא מזכירים לבעל תשובה את חטאיו, אבל כי חשבתי שזה בעצם תואם את נוגד את הדגם של האדם המוצלח, האדם המתקדם, האדם שהקריירה והמיצוי העצמי זה הכל. למה ילדים? למה? זה מפריע. למה לתת לאחרים כשאני יכול לתת לעצמי? ברגע שאדם חושב רק על עצמו, אז הוא מגיע למסקנה שאם הוא באמת הולך על זה קיצוני, אז למה להקים משפחה? וזה מה שחשבתי אז. כמובן שבסופו של דבר עשיתי תשובה על הכל, והפכתי לאבא בגיל מאוחר מאוד, התחתנתי בגיל 38, והיום 4 שנים בתוך משפחה עם ילדים, אני יכול לומר לך שברוך השם שזכיתי להיות בגלגול הזה לעשות את זה, וזה בהחלט בהחלט הייתי יכול לעשות את זה לפני 20 שנה, אבל כל אחד זה דרכו בעולם. בזמן. אז בעצם תמיד היה לך חיפוש רוחני, למרות שהיית חילוני אדוק. נכון. חיפשת באשרמים בהודו וכו' וכו'. נכון. מה מצאת שם? בעיקר מצאתי תמיד דברים שתואמים לשלב שחיפשתי. בדרך כלל כל הרוחניות היא ארוזה תמיד כמעין גלולת מרץ למה שאתה מבקש. אם אתה רוצה עכשיו שיפור בעסקים, להיות מנהל טוב, אז תלך תהיה באיזה סדנת יוגה. תמיד זה שרת את המטרת העל, שזה לאן אני הולך. אף פעם לא התבטלתי לדברים הללו, אלא תמיד לקחתי אותם ככאלה שצריכים לעזור לי בדרך. וזה תמיד היה נחמד, רוחניות תמיד איזנה, אני תמיד האמנתי בין איזון בין מזרח ומערב. האיזון חשבתי יהיה כשאני אהיה במזרח והכי חיים הערבים ומשהו כזה. חוץ מזה שגם יצר הסקרנות וגם הרצון שלי לטייל בעולם, 60 מדינות, אופנועים, אקסטרים, איך זה השפיע עליך כל החיים האלה? כל הרוחניות ה... אתה יודע, אנחנו ברעיון קצר ומהיר, אז אני אומר לך, זה הפך אותי בסופו של דבר לבודד ומתוסכל. ולא כדי למצוא חיים בעיני התכנים של, אתה יודע, של יהדות וכו'. בתוך תוכו, אדם מנהל דו-שיח עם עצמו, ושואל מה רשימת המלאי והמצאי של חיינו. וגיליתי שבשיא הקריירה ובשיא הפרסום ובשיא הכסף, והאהבה שקיבלתי כביכול מהקהל, ובתור אבק, בסופו של דבר הרגשתי בתוך תוכי בודד וממוצא. מיצוי יתר של החיים בשלב מוקדם מדי גרם לי להבין שזה בסופו של דבר שטויות. וגם היה לך במהלך השנים הרבה מגע עם העולם הערבי, כל מיני ערבים שאמרו לך, אם אתה מאמין אתה שווה פחות. זה באמת מה שהם מאמינים? לא. אם אתה לא מאמין. אם אתה לא מאמין אתה שווה פחות, בהחלט. הייתה לי שיחה עם מבוקש, שזו בעצם שיחה שטלטלה אותי.
אבל גם הטלטלות בתוכי לא קרו מהר, אני ספגתי לאט לאט. היה איזה דיבור ששאלתי מה אתה, תגדיר את עצמך, אז אמרתי לו, אני ישראלי, ואחרי ישראלי, אמרתי לו, אני עברי, ואחרי עברי, אמרתי לו, אני אדם, ואחרי אדם, אמרתי לו, גם אני ערבי, כי שפתי ערבית. הוא אמר לי, איפה יהודי בסקאלה, בסולם? אמרתי לו, לא מכיר, לא יודע. אז הוא אומר, אז אתה יכול לשים מקום ראשון, טיפש, כיוון ש... אם אני הורג אותך עכשיו, אני לא יורד לרחוב, אני אומר, הרגתי ישראלי, איש העולם, עברי. הרגתי יהודי. אז מה, אתה טיפש, למה? כי אתה תמות עבור משהו שאתה לא. זה הייתה בך, זו הייתה טלטלה עבורך, או שכאילו שמעת, טוב, בסדר. כמו כל דבר, כמו מה שנקרא, כתב קשוח במזרח, אז אמרתי בסדר, אבל כל אדם מגיע בסופו של דבר הביתה, לפנים שלו, באיזשהו רגע של אמת, והוא עושה את החשבון בינו לבין עצמו, מתחת לשמיכה בלילה, בשקט, שאף אחד לא רואה. מתגלה לו אדם אחר ממה שהוא כביכול רוצה שיראו בחוץ. ושם הוא עושה את החשבונות, וזה טלטל אותי, כן. ודנתי עם עצמי בעניין הזה הרבה הרבה, מה אני? ועד שבסופו של דבר החלטתי שאני רוצה לדעת מה זה יהדות. וכשטעמתי והבנתי, קיבלתי החלטה חד משמעית להתחיל את המסע הזה. כשהתחלת אותו... רצית רק לטעום? זאת אומרת, רצית רק לדעת ברמה אינפורמטיבית מה זו יהדות? לא, אני מאמין... סוג של סקרנות עיתונאית אולי? לא, אני מאמין שצריך לחוות הכל כדי להבין משהו. אני לא יכול כאילו לטעום רק קבלת שבת כדי להבין מה זה שמירת שבת. אז שמרתי שבת, ועוד שבת, ועוד שבת, וזהו, והבנתי מה זה שבת, והחלטתי, אני רוצה את זה. נעבור לשנייה לחלק המקצועי. הגישה שלך כלפי הסכסוך הישראלי-ערבי השתנתה בעקבות ההתקרבות ליהדות? אם אתה מכוון לזה ימין שמאל, אז אני אגיד לך שלא, כי שתמיד היו לי את הדעות שמה שקורה פה זה משהו תהומי, ענק, ובעיקר לוקה בחוסר הבנה אחד את השני. אני כביכול, איזה מין עין של, של, של החברה הישראלית במזרח הערבי, וככל שאני מעמיק ומבין יותר, והכניסה שלי פנימה היא ממש פנימה, אני יכול לשנות זהות ולהיכנס פנימה, לשבת בבתים, בין אם זה בירדן, בין אם זה במצרים, ובין אם זה באירופה, בתים ערביים, אני יכול לומר לך שאנחנו כמעט לא יודעים כלום על התרבות ועל הלך הרוח שם, וזה דווקא חיזק לי את אותה הבנה שאנחנו לא יודעים כלום, ושכל פתרונות הביניים שאנחנו חושבים וממציאים עצמנו רחוקים מאוד. אז בעיקרון לא השתנתה הדעה, אלא אפילו הייתה לי איזה מערכת יחסים של לקחת משם ערכים זהים, לפחות בהתחלה, קשר לאדמה, לדעת מה זה אמונה, בבית של אמונה לא גדלתי, אבל שגרתי בחברון בתור ערבי, גדלתי בבית שקמים לתפילות, ואז הבנתי מה זה מחויבות למשהו שהוא יותר גדול ממך. זה בעצם סכסוך דתי או לאומי או טריטוריאלי, איך אתה רואה את זה היום? חד משמעי דתי. חד משמעי דתי. בהחלט. אז אולי גם את הפתרון הוא דתי, לא? כן, תמיד אומרים למה עורכי דין עושים הסכמים ואחר כך פונים לאנשי דת שמתגרשים, צריך הפוך, כמו בחתונה, שילכו לאנשי דת שמתחתנים ושילכו לעורך דין שמתגרשים. כל אחד צריך ללכת לעצמו ולבדוק איפה השלום בתוכו ומה הרצון שלו באמת בעולם הזה. ותגלה שהרצונות הם יותר פנימיים ופחות טריטוריאליים ודתיים. יש לנו הרבה הסכמי אי לוחמה עם המון ממדינות ערב, ורב בגלל שאנשים החליטו את זה, ולאו דווקא מדינות, הסכמים וכו'. אז אם כבר יש לנו באולפן פרשן ענייני ערבים, אז באמת שאלה שמסקרנת אותי, אתה, איך אתה רואה את הסכסוך? הוא ייפטר מתישהו או רק שהמשיח יבוא? תראה, הוא ייפטר זו שאלה מערבית, תמיד... הישראלים והפלסטינים היו יושבים במסע ומתן, והפלסטינים היו מכניסים עוד קפה ועוד בקלאווה ועוד, והישראלים אומרים, טוב, דיינו, מתי המסע ומתן עכשיו? הם לא מבינים שהמסע ומתן עכשיו מתחיל, בזמן שעובר. הפתרון, הרצון לפתור משהו, זו גישה מערבית. במזרח, גם אם יש פתרון, הולכים אל הפתרון. הדרך יותר חשובה מהנקודה. בגלל זה גם לא נקבל אף פעם סוף סכסוך. לא נקבל מפלסטינים סוף סכסוך. כי עצם השאיפה שתמיד יש איזשהו סוג של סכסוך שומר הרבה שחקנים בזירה, גם את הפלסטינים עצמם. ולכן זה לא ייפטר. מה כן? יהיו עליות, יהיו מורדות, יכול להיות עשרות שנים שלא תהיה פה אלימות. אבל לא ייפטר במובן המערבי. זה ייכנס לסוג של יציבות, הפסקת אש, אפילו הייתי קורא לזה מצב שהוא נקרא באנגלית פיספול, מצב שלב. אבל כל ההגדרות של שלום, סולחה, הודנה, תהדיה, זה סולמות של שקט. השלמה של זה עם זה, לדעתי האסלאם לא יכול להשלים עם מישהו לא מוסלמי, בין אם זה באירופה, בין אם זה בישראל, זה לא דווקא כלפינו בתור יהודים. האסלאם רואה את עצמו כאחרון ההתגלויות, ולכן הוא רוצה שכולם יישרו קו איתו. האסלאם מכיר בהתגלויות הקודמות, במשה, בעיסא, כן. אבל הוא לא מוכן שאחרים יהיו נפרדים ממנו. ולכן
זה תמיד יהיה הקרב. זה, זו, זו השאיפה של האסלאם. האסלאם יש שאיפה התפשטותית. תראה מה, מה, מה שעושה באירופה, בסדרה שעשיתי. זה האסלאם. אז אם אנחנו אבל מסתכלים בעיניים יהודיות, זה לא ייפטר, כמו שאנחנו מכירים את הביטוי עד המשיח. בדיוק. מה זה ייפטר? זה לא מכשיר שמתקלקל ומתקנים והכל יהיה כיף. כן, אוקיי, אבל לא יהיה סוף לסכסוך. אגב, עכשיו יש סוג של פתרון, עכשיו יש סוג של יציבות, עכשיו יש סוג של הבנה, אנשים מבינים את התהליכים. שלום במובן האירופי לא יהיה. וגם במובן האירופי מתעדכן, אז זה עניין של, של לעדכן את, ה, את, ה, את הדיסקונקי במוח מאשר במציאות. אוקיי, נחזור אליך. מה הייתה פעם יהדות בעיניך לפני שהכל התחיל, לפני כל ההתגלויות? הייתה נראית בעיניי מין משהו פולקלוריסטי, מקביל. פעם אני זוכר שנכנסתי לבית כנסת ואמרו לי, כזה. אז אמרתי, אוקיי, בטח שהאופנה שלי יותר מגניב, אז הלכתי. מה רצו להגיד לך אבל? לא יודע, אל תעשה משהו, לא יודע, בטח משהו עשיתי שלא. תשים רגל על רגל. אגב, עד היום שאני בבית כנסת, אני כזה מסתכל שהכל בסדר, יש לי את הטראומה הזה. אני יושב מדבר עם הילד הפנימי שלי שהכל בסדר בבתי כנסת היום, אבל הוא עדיין לא משתכנע. יהדות הייתה בשבילי משהו שהוא קשור לפולקלור, לאתניות ששמרה את העם שלי עד עכשיו, והיא איננה עוד נחוצה. סבתא שלי, שצבי היה בעלה, אמא של אמא שלי, היא יש לה כיסוי ראש וצמה והיא שומרת שבת, שמרה שבת כל החיים. וכשבאתי לה וסיפרתי לה שאני שומר שבת, אמרה, oh, סוף סוף עשית משהו. אז הבנתי שבעיניה זה באמת הערכים לא שידרו לי את זה ככה. לי שידרו שישראליות, הצלחה וצבא ואוניברסיטה ואקדמיה והתפתחות, לא יכולים לדור בכפיפה אחת עם, עם הסממנים הפולקלוריסטיים של פעם. אתה צריך לטוס קדימה. אבל כנראה שאתה יודע שהשם חושב אחרת. וכשאתה נכנס לעולם הזה, אז אתה יודע, כל בעל תשובה שמתחיל את דרכו במסע הזה, הוא חושב איזה זרם אני אהיה וכו'. מעניין לדעת, אני הופתעתי לגלות שאתה חושב בערך כמוני, שבעלי תשובה זה זרם בפני עצמו, שהם לא חייבים להיות לא כאן ולא כאן, וזה בסדר וזה לגיטימי. איך הגעת לזה? אז תראה, בהתחלה בתור, לא ידעתי את החלוקה הזו. יש את, את הרגע שאדם עומד מול בורא עולם ומכיר בזה, וזה רגע עצום מבחינת האורות, כמו שקוראים לזה, ריבוי אורות, ונאמר בשבירת כלים, ונאמר על זה הרבה דברים. אחרי הרגע הזה מתחילה החלוקה החברתית. איזה כיפה יש לך, ואיפה אתה, ואיפה היית, אם יש לך פאות או אין לך פאות. לא הבנתי בהתחלה את העניין הזה, כי באמת בעולם החילוני ובאמת בעלי תשובה בהקשר הזה, הם אוף מוזר לחלוטין בפני עצמו. יש את העיתון של חוזרים בתשובה, אדרבה. אדרבה. הסוגיה נדונה שם בהרבה הרבה היבטים. עד כמה בעלי התשובה שהם באים לתוך החברות, ולא משנה לאיזו חברה זו, עם איזה צבע של כיפה, עדיין ההתאמות בתוכה קשה להם, לא בגלל הדחייה שהם מקבלים, אלא בגלל שבאמת הם משהו אחר, הם איזשהו סוג של אדם שחי חצי חיים כאלה וחצי חיים כאלה, ויש לו שאיפות, ודווקא אני חושב שהמטרה היא לקחת את הטוב משני הדברים. את היעילות והרצון והדחיפה קדימה, ולאו דווקא להתאמע בתוך האוכלוסיות הקיימות. ואני חושב שכל בעל תשובה נתקל בזה, אחרי שהוא כבר יורד עם האורות, מתחתן, או מתחיל להעביר את הבית שלו בהעברה איטית לחיים יהודיים כשרים, מתחילה השאלה של מסגרות החינוך, ואז זה כבר מגיע, ואז הוא מוצא שהוא בעל תשובה יותר מכל דבר אחר. אני ממש מסכים איתך. אני עד לפני שבועיים, הייתי בייסורים עם המסגרות החינוך, לא ידעתי עם דתי לאומי, זאת אומרת ממד, או חרדי, גם אתה נתקל בזה? בוודאי. אנחנו עכשיו עברנו לגור במושב ליד עמק האלה, כדי להתכונן לכיתה א' של הילדה, שזה יהיה ליד בנימין, כי שם איכשהו יש איזשהו אקלקטיות של הרבה הרבה, כי אני בתור אדם שמכיר פלורליזם מהחיים שלו, לא יכול לקבל את ההגדרה הזו, ו... אליי עוד כולם נחמדים, אבל לחברים שלי כבר פחות. אתה יודע, יש המון המון, המון המון חיכוכים בעניין הזה, ואני חושב שגם מקומם של בעלי התשובה לתת את האמירה. לא יכול להיות שאנשים שהיו כל כך מוכשרים, והם עדיין מוכשרים, במוזיקה, בספרות, בעיתונות, באקדמיה, לא יכול שאנחנו לא ניצור משהו חדש. אני לא קורא פה למהפכה, אבל זה הצבע שגם מחכה לו היהדות המסורתית. אז מה הייעוד של בעלי התשובה בעצם? להיות גשר בין העולמות? קודם כל גשר, אני חושב. קודם כל גשר, ואחר כך פשוט לעורר ולערבב את הצבעים מחדש. כי תחשוב על האורות של בעל תשובה בתפילה בבית כנסת, ששם מתפללים את אותה תפילה כבר עשרות שנים, והוא נכנס עם האש הזו, אז מצד אחד זה יכול להיות, או, רגע, מה? מצד שני זה יכול להיות, רגע, אם הוא גר כאן, למה לא להיות בסימביוזה עם העניין הזה? ואני חושב שבסופו של דבר,
יש איזו מתיקות בבעלי תשובה וגם ביהודים מבית, שהם כמו שני צדדים שחיכו כבר למפגש הזה, אז... וכמובן גם החילונים כלפי בעלי התשובה. אבל אתה יודע, בכל זאת, בשלב מסוים צריכים להחליט. אני גם נכון. כן הייתי בשלב ביניים מאוד. כזה, נכון. מה שאמרתי לך מקודם, ממד או תלמוד תורה חרדי. לפני שבועיים עברתי את הבן לתלמוד תורה חרדי, ואני מאושר על זה, ואשתי בעננים והילד בעננים. צריכים בסוף לעשות את זה. אז תראה, קודם כל יש גם מסגרות, היום יש מסגרות מאוד מיוחדות של חבר'ה שבאמת הפנימו את זה. יש את תלמודי תורה ששמעתי של הרב ניצני, שזה שיטת הפנמה, יש לנו אחד בבית מאיר, במושב ליד. יש מסגרות עצמאיות, יש גם בית, קודם כל זה הבית, ומה הילד מקבל בבית. אני חושב שגם משהו ששיניתי בתור היותי אחד שתמיד התנגד למערכות חינוך חילוניות, כי הם באמת לא תרמו לי כלום. אני הייתי ביסודי ובתיכון, וכל מה שחלמתי זה על האופנועים, שדות ומרחבים. גרוע ביותר, גם אני. להורים שלי קיבלו, יש להם תואר ראשון, תואר שני, יש להם את כל התארים שרוצים, אבל ילד, תלמיד טוב לא הייתי, ולא הבנתי מה רוצים ממני בבית ספר. בגרויות עשיתי כי זה לא בא ללמוד לבגרות. אז יש משהו במערכת, בגלל הגודל והעניין, שתמיד תמיד צריכה את האיזון של הבית, ואני חושב שזה מתחיל באהבה. ואם באמת לילדים שלי יקבלו את האהבה הנכונה, ואת אהבת השם, ואת אהבת המצוות, והטוב לבב שיש בעשיית המצוות, אז באמת אני אהיה פחות מודאג לגבי המסגרת, אבל עכשיו אני רק בונה את זה איתם, אבל okay. זה עוד נכון לי, זה הבעיה הזו, אני גם מגיע לצומת הזו. תגיד, סוגיית הכיפה. אתה בעצם מתחזק, חוזר בתשובה, איך שלא נקרא לזה, ואתה יודע, זה שאתה מוריד את הכיפה לפני שידור, זה מזכיר לי את עצמי. בעבר כתבתי בעיתון רייטינג, עיתון ממש לא דתי ולא כלום, בכניסה, בבניין, הורדתי את הכיפה, עליתי, כאילו כדי שלא יחשדו בי שאני מקדם מוזיקה יהודית, כי הייתי מבקר מוזיקה ישראלית. גם אתה מוריד את הכיפה, אמרת לי לפני השידור שכבר הפסקת להוריד כל הזמן. קודם כל בערוץ אני הולך עם, או עם כיפה, עם כובע, או עם אחד מהדברים האלה, כי אין מה לעשות, זאת אומרת, אני רוצה להיות, להרגיש את היראה הזו. אז למה להוריד בכל זאת? תראה, אני חושב... שאגב, לא, זה לא החלטה לתמיד, זה גם יכול להשתנות, והנה, אני כבר יש שידורים שאני מופיע, אני, יכול להיות שחלק מזה זה גם פחד שלי, אבל יש גם חלק מאוד מאוד שקשור לדעתי לתפקיד שלי, שיגידו, עכשיו שהוא דתי, הוא יותר שונא אותם, אתה יודע, דייג אוהב דגים, לא אוהב דגים, אז למה הוא צד אותם? מה הסיפור של צבים ערבים? לדעתי זו סוגיה קצת רגישה, ולו רק בגלל שהתחלתי את המסע הזה בלי כיפה, אז יש איזה מין כאילו עמדת התבוננות, כמו עמדת שמירה כזו, שאני עולה ומתבונן משם. אני חושב גם שזה לא כל כך יעזור לי, אני אסביר לך למה, כי אין לי כתפיים מספיק רחבות, או ראש מספיק רחב, לשאת את המעמסה שעכשיו אני נציג של הציבור הדתי. אתה לא נציג, אתה אדם פרטי. בתקשורת אני אהיה. אתה מבין, יגידו לי, אמר לי את זה ירון לונדון בשידור. נתתי דיווח על המהפכה במצרים, אז הוא אומר לי, אתה, כבעל תשובה, מתי אתם תעשו את המהפכה של ההלכה פה? כאילו, מה זה השאלה הזאת? טוב, יש כאלה שתמיד הם יעלו את זה, כי הם צריכים לקנטר, אבל לא כולם, הצופה הרגיל, למשל ניסי משל, הוא גם מגיש תוכניות פוליטיות. כן, אבל הוא התחיל עם כיפה, אתה יודע מה זה שהפרשן לענייני הערבים שלך, שחי אצל הערבים ומביא כאלה מסמכים כמו על האסלאם, בסופו של דבר אומר, אני בצד ההוא, אני חושב שזה מכתב, אבל יכול להיות שזה גם זה, כל דבר הוא בר שינוי, אני שוב אומר, אז אני אופיע עם כיפה, בעזרת השם, וזה כבר קורה. אתה יודע, בערוץ 10 בגלל קיצוצי תקציב, הפריים שלנו הוא כזה רק, אז לא רואים כל כך, אז רק בלונדון וקירשנבאום רואים. בסדר, לא רציני, הכי חשוב לי, זה שמי שידע על התהליך שלי, שאם יתגנב לליבו ערעור תשובה, אני עשיתי את העבודה שלי. זה מה שאני צריך. אני צריך שבאמת הסיפור שלי, אם כבר מסתכלים, מעבר להיותי פרשן, שסיפור החיים שלי הוא סיפור של הרבה הרבה אנשים, וזה הרעיון כאן. מה אני אומר פה בסיפור הזה? אנשים בעבודה שעובדים איתי, צלמים, שעובדים איתי 15 שנה, שזוכרים אותי בכל הסיפורים, בכל הקריזות שלי בתור בן אדם, אומרים, תשמע, צבי אדם יותר אוהב, יותר רגוע, יותר מקבל. אם את זה הם אומרים, אז זהו, אז הכיפה כבר בכל צבאיה, כולל השקופה, כבר הגיעה אליהם. טוב, קוראים לזה קידוש השם. תגידו, הסדרה שלך על האסלאם, נכנסת למקומות די מסוכנים, האמונה עזרה לך להתמודד, אתה יודע, בצילומים, בסופו של דבר. כן, אני חושב שלא הפכתי אדם יותר אמיץ, אבל אדם שיודע לשים מבטחו בשם. כשאתה נכנס למסגד,
וכולם מתפללים שם, אני לא יודע, יש את הסצנה הזו שכולם שם עומדים ואני עומד ככה. זה היה בדיוק השריר שבמתכה של המנחה שלי. אוקיי. רק הצלם שלי אחר כך אמר לי שראו לי את הציצית באיזה... שם לא שמתי לב, אבל אני חושב שזה עזר לי, כן, זה עזר לי כי אני ידעתי במה מדובר ו... ובאמת באתי בסוג של תמימות של אם זה מה שהשם רוצה ממני ושם אני נכנס, כנ"ל לגבי הטלוויזיה והתפקיד וכולי, אגב, בהמשך השאלה הקודמת שלך, אז אני הולך לעשות את זה. אם אני נבחרתי למשימה הזו, אז אני עושה את זה. ואם אני אקבל סימן וזה לא, אז זה לא. אבל הנה, יצא על האסלאם, וכנראה שיש פה, יש פה איזה מהלך. הסדרה הזוכה באמת לתגובות נפלאות. תגיד, אבל כתב טלוויזיה בלי טלוויזיה בבית, איך זה עובד? זה עוד מתקופתי כחילוני, אני עשיתי טקס הוצאת הטלוויזיה מהבית. מה, שברת אותה עם מה זה? לא, אני הייתי יותר מתוחכם, אני הבערתי סביבה מדורה ואז היא התפוצצה. באמת? סליחה. צילמת את זה שזה ביוטיוב? לא, זה בשנת 2000, אני יוצאת... שנת 2000 כבר. בטח, ישן. זאת אומרת, זה אפילו לא קשור לדת. לא, לא, שהייתי סטודנט, זה הפריע לי ללמוד. זה הפריע לי ללמוד. ואחרי זה שסיימת להיות סטודנט. אתה יודע, אדם שרוצה להיות אינטלקטואל ובאוניברסיטה ובאקדמיה, אז גם בחוגים האלה טלוויזיה זה לא. אז למה צריך טלוויזיה? כי כל פעם שראיתי טלוויזיה, אני המשכתי להסתכל ופחות לחשוב, או פחות להתבונן בתוכי. וכנ"ל גם היום. אשתי לא רואה את כל מעל עליי בטלוויזיה, וזה נפלא. הילדים יודעים שאני עובד בטלוויזיה, אני לוקח אותם לפעמים לעבודה, אולפן וזה, אבל טלוויזיה כטלוויזיה, מה שהיה, מה שבבתים שאני גדלתי, שזה מוצב בסלון, ואתה יודע, פעם אני חשבתי שאי אפשר לעבור שבת בלי סרט ערבי אצלי בתקופה שלנו. אז זה לא, זה לא קיים, וזה יכול להיות שזה סוג של פרדוקס, אבל אני רואה בזה בהחלט סוג של הרמוניה. יפה, מעולה. אז איך אתה אבל בכל זאת מתעדכן? אתה יודע, צריך לעבודה. הפרדוקס היום הוא שיש המון כלי תקשורת שמעדכנים ונותנים לך תמונת מציאות שונה. אני, יש לי קשבים, יש לי דסק ערבים בערוץ 10 שנותנים לי דף וורד שאני מבקש לא להבליט, לא לנפח. אני רוצה לקרוא שורה. גם לקרוא שורה מנייר היום זה בקשה מוגזמת, כי היום הכל עטוף בכל כך הרבה הוא-הה. שהתפקיד שלי בסוף היום לבוא ללמוד בקיר שהוא המרוכז בלי ההוא-הה הזה. וזה מה שבעצם מצליח. זאת אומרת, זה איפכה מסתרבה, זה דווקא אני, כדי להיות מעודכן, אני לא מתעדכן. אני קורא דברים מאוד מסוימים, וזה מספיק לי. שיחת טלפון עם מקור אחד ביום יכולה לעשות לי את כל הפרשנות של הערב. מידך, שיטוט בכמה אתרים ספציפיים, יכולה גם לעזור לי. שיחה עם הקשבים שלי על נושא מסוים. הנה, היום אני הולך לעשות נושא מסוים, אני עושה את זה, ובמינימום פומפוזיות של תקשורת ומקסימום תוכן. איך מתייחסים אליך בתוך הערוץ עצמו, למשל לונדון וקירשנבאום? יש כל פעם את ה... התוכנית הכי טובה היא בחדר הלבשה, תאמין לי, של... שם? כן. הם תמיד מתייחסים אליי כילד שנשבע, ואיך זה קרה לו, וכל החלומות הרומנטיים האלה, ואיך הוא נפל. אבל ניסית להיכנס איתם לשיחה רצינית? בוודאי, בוודאי, הרבה פעמים. אפילו מהצד שלהם. הרי יש לי הסבר לעניין הזה של מה קרה לישראלי היפה, עם הבלורית, כשהוא פתאום עכשיו חוזר בתשובה. למה ההתנחלויות היום, בלי קשר לסיפור של הפוליטיקה, למה הם נראים כמו הקיבוצים של פעם? אבל רק עם כיפה. הכיפה היום היא חלק מעדכון התוכנה של הישראליות. בגלל זה אני, בהמשך השאלה של הבעלי תשובה, בעלי תשובה הם ישראלים. הם קודם כל ישראלים, נכון? יש תמיד אומרים, אנחנו לא ישראלים, אנחנו רק יהודים. עזוב, כולנו ישראלים. כולנו ישראלים, יהודים, מעדכנים את האלמנט החסר. גם חרדים מעדכנים עכשיו את האלמנט החסר בישראליות, הם יותר ישראלים מה שהיו. והישראלים מעדכנים את היהדות, כל אחד בדרכו. אז אנחנו מקבלים עלינו עול תורה ומצוות, לומדים מה זה לשמור שבת, לומדים מה זה בית כשר, מתקשרים לרבנים שלנו בשאלות הזויות, שהוא אומר, טוב, רק אתם יכולים לשאול שאלות כאלה, אבל זה מה שקורה. אין לנו אלא לעדכן את דיסקט האמונה, כי בסופו של דבר, מי שלא תהיה לו אמונה פה עוד כמה שנים, לא יוכל לשרוד את האתגרים. לא תוכל להאמין בכוחי ועוצם ידי, יש משהו שהוא מעל כל הסיפור הזה, הוא נמשך כבר 4,000 שנה, אם אתה לא נאחז בו, אז אני חושב שאתה... תלוש. שאתה תלוש ואתה גם מפסיד לשכנים שלך, כי השכנים שלך כבר נאחזים בו. זה שלהם. ולכן זה חובה. ומכאן אני בא אליהם בהקשר הזה. הם דור מייסד המדינה, קשה להם לראות את זה. אבל החתן של ירון לונדון חוזר בתשובה, והבת של מוטי התחתנה עם דתי, וטיק, טיק, טיק, אין כזה דבר. הם מתקרב עליהם. ברור, איך אבא שלי אמר, אם אתה חזרת בתשובה כבר, משיח צריך לבוא, כי מה, אתה היית הכי אנטי. אז הנה, גם לי זה קרה. כי אין מה לעשות. יש משפט בערבית מצחיק שאומר, אתה רוצה אמת או אח שלו? כאילו, אתה יודע, תמיד יש להם איזה אח שלו. אני רוצה אמת.
ואם האמת הזו מצריכה ממני לשים כיפה, לשים זקן, לבוא להגיד, אני יוצא לתפילה, אני יהודי, אז אני אעשה את זה, כי זה מה שצריך. וזה מה שצריך, זה... אתה יודע, אפרופו יפה הבלורית, זה מזכיר לי, דיברתי, ראיינתי לא מזמן את ניר מנוסי, הבן של דידי מנוסי. והוא אמר לי שהוא אמר לאבא שלו, תשמע, אתם הקמתם דור, באמת הקמתם מדינה, עשיתם דבר גדול, אבל על משהו אחד לא חשבתם, על הדור מה הלאה. ואנחנו רואים כאילו מה, מה, מה הדור הלאה. נכון. היום איזה ערכים, איזה אידיאלים, איזה... הכל בעצם נמחק, לא, נכון. לא חשבתם מה הלאה. נכון. וכאן זה מוביל אותי לשאלה הבאה, מה הלאה? אצלך זה עובד ברוורס. שמעתי שלקחת את אבא שלך לאומן בראש השנה האחרון. וואו, אתה באמת עשית תחקיר. כן, תחקיר, יש לנו גם דסק לעניין צביקה יחזקאלי. יפה, יפה, אז כן. קרה שם משהו? כן, כן, קרה משהו אדיר. אני חושב שצריך לקרות בכלל לכל אדם, בין אם דתי או חילוני, איזה משהו עם ההורים שלו. כי תראה, ההורים שלנו, הם מסרו נפש. בסופו של דבר הם מסרו עלינו נפש. אני נורא הייתי בתחילת התשובה מלא אורות, למה הם לא עושים ככה, לא עושים ככה. לפני חודש הגעתי לשבת בבית של ההורים שלי, בשבת ראשונה מאז שאני חוזר בתשובה, אחרי שתבואו להם את הכלים, ולא הייתי צריך להסביר כלום, הרי אמא שלי גדלה בבית, למזרחים היה להם את זה, ספרדים היה להם את זה, לעיראקים פחות, אבא שלי את הדיסקט מחק בגיל צעיר. הלאה, למה? כי הם היו בחברה קומוניסטית שם, היו עם כל מיני תנועות קומוניסטיות שעלו לארץ, אבל אמא שלי ידעה את זה, ובגלל הקור ההיתוך הישראלי הם נאלצו לשכוח את זה, בטח דבר שמדובר פה בכל פעם שמדברים על קום המדינה. אבל מבחינת ערכים, הם שמו לנו משהו, לפחות בזה שאנחנו ראינו את הסבתות, שקרה משהו, הם הלכו להתפלל, הם לא הלכו לחפש איפה ה... זה יושב. זה היה שם. בדיוק. ובגלל זה אומרים, לא היה שם פיך ומפי זרחה ומפי זרע זרחה. זה חייב לבוא מתישהו בדור דור שלישי. וההורים, אני לא מצפה מהם שיחשבו על זה. זה שההורים שלי נתנו לי את הפריבילגיה, והיום אני מלמד עליהם זכות, להיות אדם שעוסק ברוחניות בחייו, ולא בפרנסת קשת יום, כמו שהיה בתקופה שלהם, אז אני אומר תודה. והיום, בגלל החיפוש הרוחני, אז הנה, אני סגרתי את המעגל. ואני יודע את זה גם על ההורים שלי, שהם רואים את הילדים שלי, מברכים והכל, הם יודעים שזה הדרך הנכונה, אבל קשה להם מתוך הקליפה לצאת, אז בסדר, זה המסע שלהם. טוב, צריך סבלנות. מה עם אשתך? הבנתי שגם היא חוזרת בתשובה. חזרתם בתשובה ביחד או שבנפרד? אתה מכיר את זה ש... יש לאדירן איזה שורה בשיר, אבא הפכתי דוס, שוברים פה כוס, זהו, אתה הופך להיות דוס, פתאום שוברים כוס. לא יודע איך זה קורה. על הדרך. כאלה מהריבוי אורות. כל החיים לא ידעתי לקחת את ההחלטה, כן התחתן או התחתן וכו'. הכרתי את אשתי מכל ההיכרות של בעלי תשובה, אתה מכיר את זה ש... בדרכם, אתה לא יודע בדיוק אם כל אחד הוא שומר שבת מלא, הכרנו, אחרי שלושה חודשים החלטנו להתחתן, עלינו לאיזה גבעה, מול הבית, בערי ירושלים. מפה לבנה, שולחן קקל, 4 מוטות, 30 איש וזהו. ומה הניע אותה לחזור בתשובה עוד לפני? אח שלה חזר בתשובה, והיא מאוד, מאוד קיבלה מזה, לאט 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 לאט, להרבה הרבה הבנות ש, שזה זה הכיוון וזה האמת. היא לא הייתה במסע גדול, אלא פשוט, פשוט התכווננה על העניין הזה שאם באמת רוצים לעשות משהו נכון בחיים עם משפחה וילדים, אז זה צריך להיות בה, כמו המקור, ולאט לאט הסתנחרנו על זה. ודברים קורים, תראה, בית של בעלי תשובה בשנותיו הראשונים זה דבר, זה הרפתקה אחת המעניינות ביותר. כל עניין ההלכות, ומכיסוי ראש ועד הלכות שבת, ואתה יודע, את כל הדברים הכי פיצ'יפקס וקטנים. תספר לי על זה. בדיוק, וגם לי תספר על זה, והכל וכולי, וזה פשוט מדהים, זה מסע, פשוט השם בנה את זה, שפשוט זה מה שידביק את בני הזוג, זה הריתוך המיוחד של שתי הנשמות האלה שעבדו ביום הבריאה, אבל זהו. היא באה לתשובה ומגדלת את הילדים, היה לה עסק בתל אביב, קיפלה אותו, אנחנו גרים במושב, עושים שמן זית, גרים על האדמה. חוץ מיהדות ופרשנות, אתה גם שולח אתך למיקרופון, יחד עם גידי דבוש. אתה שר ממש, זה קריירה עתידית, כאילו, זאת אומרת, אתה משתעשע ברעיון הזה או שזה סתם... לא, זה נטו להביא קצת את המסע שלי לרדיו. אז אני רוצה לחלוק את זה, בגלל זה קוראים לזה ציפור לילה שקופות, בגלל זה זה בלילה. למה שקוף באמת? כי שקוף, כי בעצם המציאות משקפת לך בכל פעם איפה אתה עומד רגשית. אם אני עכשיו נכנסתי לאולפן וראיתי כל מיני אנשים וחשתי דחייה, אז אולי זו דחייה שיש לי משני ילד, בגלל חוסר אהבה, ואם אני לא אפתור לעצמי את זה בהתבודדות היום, מחר, אז סביר לך שיקרה לי את זה עם הרבה הרבה דברים, ואני אשים את אשתי כמו דבר, כל דבר בסוף. אז אולי לפתור את זה בפנים, כדי להבין מה המציאות משקפת לי, כי המציאות תמיד מדברת אלינו בכמה רבדים. והרובד הראשון הוא,
כל רגע שהיה לך פעם, והוא לא פתור, בין אם זה רגשי נחיתות, השפלה, כאב, כאב שלא חווית אותו אז, כי בתור ילדים לימדו אותם לא לבכות. אמא אמרה לי, דני, ילדי הוא גיבור ואינו בוכה אף פעם. ילד שבוכה היום על הילד שלו, אדם שבוכה על הילד שלו, הוא אדם עם יותר ערוצים רגשים, עם לב פתוח. הרי מה המטרה שלנו? לפתוח את הלב. לב טהור ברא לי אלוקים, אנחנו רוצים שיהיה לנו לב, תפתח ליבי ברעתך, אנחנו רוצים לפתוח את הלב שיהיה לנו יכולת לגשת לתורה, אחרת אנחנו סתם מכונות. וזה יכול לעשות דרך שיקוף, שאתה תראה מה המציאות משקפת לך בחסימות הרגשיות. ולכן החלטנו לעשות מזה ציפור הלילה. ומי שמקשיב, ומי שכבר נשאר ער, אפילו אמא שלי לא נשארת ערה, אז באמת מבין שמדברים שם לא על התכנים של המזרח התיכון, מדברים על, על כל התעלות של הנפש. שאלה איך נותנים לך לדבר ככה, אתה יודע, אתם תחלים שם ספרים, ליקוטי מוהר"ן, זה. אני לא עושה עניין מכל דבר. לא, אתה לא, השאלה אם בצד השני גם לא. אני לא יודע, בא לי לירון דקל, אמרתי לו, תשמע, בא לי להתנדב לציפור הלילה, זה הרי לא מתקציב משרד הביטחון וכו'. תעשה פיילוט, נכנסנו ניבי גידי, שמנו פיילוט, קצת מוזיקה, הדיבור שלנו ישראלי, זה ישראלי. וואלה, אחלה. שם איזה כותרות, הברסלבים, ליקוטי מוהר"ן בשתיים בלילה, נכון. אבל, עזוב, זה עושה שירות, אנשים אוהבים את זה, מחילונים לדתיים, כן, יופי. אז הנה, אני גשר, אז מקשיבים לי, אולי בגלל שזה אני, לא עושים לי את הבעיות האלה. אבל אתה יודע מה, לא נתקלתי? אף פעם. בלמה אתה מטיף, למה, גם בערוץ 10 עשינו 6 פרקים עם הרב ארז על חבר לנפש. לקחנו נושאים, עשינו מקום פרשת שבוע. ברגע שרואים את הבן אדם, איך הוא חי בסביבה שלו, או בערוץ 10 או בגלץ, ורואים שזה משהו אמיתי, אז גם הערוצים נפתחים אחרת. ולכן נתנו לי את הציפור אליי, לדעתי, ירון דקל, לדעתי מבסוט. לא מבסוט, ירימו טלפון, יקחו, אבל אני לא חושב ש... אני לא כמו אחד שנתנו לו והוא חייב לעשות, אני... זה הזרימה, זה... זורם, זה הסוד בעצם. וזה מה שמצופה ממני, לדעתי, בשמיים. צבי יחזקאלי, המון המון תודה. תודה רבה, בהצלחה. אני שמח שהגעת לכאן והיה מרתק. שריכם. תודה גם לכם, בכיוון אחר, נתראה כאן גם בתוכנית הבאה. שאלון אסוציאציות. אמונה. אי אפשר בלי. הרב ארז משה דורון. מורה שהביא אותי לשקוף. איסלאם. חייבים להכיר. המלחמה הבאה. כבר כאן. כבר כאן. תמיד הייתה. או. אנחנו תמיד במוד של מלחמה. ערוץ הידברות. דרכו אשתי חזרה בתשובה, אני אוהב מאוד שהייתי רואה. והכי חשוב, את הרב אורי זוהר אני עוד מלקט ממנו, הוא היה סנדק של הבן שלי. וואלה. כן. וצבי יחזקאלי. הלוואי שאוכל לומר עליו, יהודי תמים פשוט אוהב את השם, אוהב את הסביבה שלו, פי וליבו שווים וליבו פתוח. בעזרת השם שאני אגיע לזה. נראה לי שכבר הגעת. אם הגעתי כבר הסתאבתי, אז לא, אני בדרך. טוב, נגיד.